היי כולם, אני סיוון מצור. והיום אני הולכת לעשות סרטון עם אימא שלי. אני יודעת שאתם אוהבים אותה ושמצחיקה אתכם ושגם ראיתם אותה כבר ביוטיוב, אבל הסרטון של היום זה לא סרטון כזה צחוקים או אתגר עם אימא שלי, זה סרטון עם שי-אין, רק שהפעם במקום שאני אבחר את כל הבגדים, בחרנו גם כל מיני דברים שאימא שלי אולי תאהב. עכשיו, בדוק יהיה לה משהו לומר על זה, ככה שאתם יכולים לסמוך על אימא שלי שתגיד לכם את כל האמת בפנים. אז נפתח כל דבר, אימא שלי עדיין לא ראתה את הדברים שהגיעו, היא רק בחרה אותם לפני. אני גם בחרתי איזה שלושה דברים, אז זה ממש בקטנה, נראה לכם את זה, אני כן אוהבת את מה שבחרתי, יש לי מה לומר עליהם. אז לפני שניכנס לסרטון, אל תשכחו לתת לייק לסרטון הזה אם אתם אוהבים אותו, להירשם לערוץ, וגם לעקוב אחרי באינסטגרם ובטיק טוק אם אתם רוצים. טוב, הדבר הראשון שיש לנו פה... For me? כן. וואו, תקשיבי, הבת כל כך נועה. קודם כל הצבע מקסים, הייתי רוצה לקבל משהו עליון כזה, בצבע הזה. אני מעדיפה מכנסיים מקיים, אבל גם בצבעים עליזים, וזה יהיה נפלא לבית. עליז ונפלא, כשאני מקבלת אורחים, זה ממש נעים, זה בא לי. את אוהבת? כן. יאללה, איזה היא אהבה. מפתיע, ממש מפתיע. מפתיע באמת שהיא לא נותנה לזה יותר מדי ביקור. She in, it's good, very good. יאללה, הדבר הבא זה נראה לי חולצה. וואו, אני אשמח. בחרנו כמה חולצות וכמה מכנסיים. אוקיי. עכשיו, את לא תאהבי את הבד, אבל אולי את תאהבי את החולצה. וואו, איזה חגיגי זה. וואי וואי וואי, אולי לתואר, לסיום תואר שני של ה... כן. טוב, מה את חושבת על זה? רגע, רגע, לאונרדו, תמשיך לעמוד מאחורי, תחזיק אותי טוב. מה את חושבת על זה? נעים, יפה, זה עושה הרגשה כיפית, חגיגית. זה לא בד הרבה מדי, והיא שונאת בדים שהם... זה בד נעים, כן, ממש מפתיע אותי, מפתיע אותי לגמרי, תקשיבי. זה בד פשוט כזה. כן, זה כן, אבל זה יפה, זה יפה למורות, למרצות. למנהלות, לא, לא חשוב, לכל אישה שרוצה להיראות טוב. עכשיו הם נראים לי ענקיים, יואו. יש סיכוי, יש סיכוי ש... וואי, אז כל מה זה? נראה אם זה מתאים לך. היא תנסה, לפעמים זה נראה גדול ואז זה מתאים, לפעמים זה נראה גדול וזה באמת גדול. Just picking up daisies, got one, two. זה ממש נוח. I love this cotton, I love this fabric, it's comfortable, it's good. וזה ממש מפתיע אותי. הבעיה היחידה שזה קצת רחב ולמטה. לא נורא. מה, לא נורא, לקבל אורחים, ללמד בזום, באמצע השיעור, אני במקרה אני ארים את הרגל כדי שהם יראו את הקישוט של המכנסיים. גם הבא מפתיע. הדבר הבא זה נראה לי גם מכנסיים. שנייה, נסגור על זה. כן. נכון. וזה הווייב של זה. וואי, פינקת אותי חזק, אה? עשינו דברים שבאזור של המידות גדולות, שזה גם יראה טוב כאילו לנשים שהן נשים, ולא לכאילו... נערות. לא, כאילו לנשים שהן קצת יותר מבוגרות, ולא נשים שהן צעירות יותר. ואי, חבל, זה ארוך, כי רציתי את זה למחר, לתקף של מיכל. הגזמנו באמת במידות, הערכתי את עצמי באמת פחות, כי המידות גדולות, אבל זה נוח לי. זה נוח וגם הבד נוח, וזה מה שחשוב בחום הישראלי. הדבר הבא זה עוד חולצה, היא בצבע אדום, אז נראה אם אתה אוהב את זה. טוב, תגיד מה חושב. אז אני אגיד, קודם כל אני לובש את החולצה הפרטית שלי, אז בלי החולצה זה יהיה לי הרבה יותר נוח. מה שהגניב אותי זה נראה כזה כמו איזה סבתא בטקסס, איזה סבתא אמריקאית, אבל אל תתשרבי, בדיוק. ויש כאן משהו ממש נחמד, תכף אני אראה לכם. אני סגורה עליך, אולי ככה כמה. אפשר לעמוד שעות עם ידיים בכיסים, אבל תראו איפה הכיסים, לא משנה. אוקיי, תעמדי ותראי להם. אני אראה לכם. אז הכיסים הם כאן, הם משופעים. אוקיי, אני אראה. זה הכפתורים, זה לא שקוף או משהו. תראי את הכיסים, שימי ידיים בכיסים. כאן, ככה.
וואו, it's great. חכי, תני לי להראות את זה. You gotta show it. I love it. I love it. I love it. I'm sitting next to a princess. לא, זה מה שהתכוונתי. מה את חושבת על מה שאני עושה? אני אוהבת את סיוון, אבל היא לא רוצה שאני אגיד את זה בסרטון. אני חושבת, אני ממש... זה טיפשי להיות שמחה בגלל בגדים, כי אני לא כזאת. זה לא משהו משמח אותי. אבל כן, זה ממש... זה נוח לי. זה נוח לי, ו... I wanna buy another few... אמא, חלק מהאנשים פה בטח לא מבינים. שאין... שיחקתם אותה. מה, האחרונים שלך? Oh my god! תודה! זה ממש... יואו! תודה! איך היא תמדדי? Isn't it bigger? The biggest? איך היא תמדדי? אני אגיד לך, בגלל שהזמנו מידה ענקית, אז זה גם ארוך למטה. עכשיו הבנתי. מדהימים. מדהימים. שוב, הזמנו מספר שהוא קצת גדול מדי. ואני מאוד אוהבת את ה... הנה, עכשיו זה יתפקס. בחרנו בהתחלה, ואז ראינו כל מיני תמונות, ואז אמא פחדה שהיא לא תהיה במידה, אז היא הזמנה יותר גדול. כן. זה טעות, אבל זה לא נורא ברמות. זה נראה די סבבה. עכשיו אני אראה מה שאני... אהה, יופי. עכשיו, אחד מהדברים זה מה שעליי עכשיו, זה החולצה הזאת. חיפשתי חולצה שהיא שחורה ומכופתרת. הבעיה היא שגם אני בחרתי במידה נראה לי גדולה, או שלא היה אקסטרה שמאל, או שלא רציתי לקחת אקסטרה שמאל כי פחדתי שזה יהיה צמוד מדי, כי אם אתם מכירים את שיעין לפעמים האקסטרה שמאל שלהם יותר מדי צמוד, אז לקחתי שמאל, אבל לא נורא, יש לזה וייב וזה יהיה מגניב, זה יגרום לי לראות רצינית. וגם יש את החולצה הזאת, עכשיו יש לי כבר חולצה משיעין שאני ממש אוהבת, שהיא גם מכופתרת בצבע לבן, אני לובשת אותה לכל מקום. אז זאת היא עוד מכופתרת בצבע לבן, היא קצת שונה בווייב שלה. המכופתרות שלהן בצבע לבן הן טיפה שקופות, אבל זה סבבה, כי כאילו לא רואים משהו יותר מדי. וגם אותה אהבתי, היא גם קצת גדולה עליי, אבל גם אליה התחבר אותי. והדבר האחרון, זה משהו שאני מקווה שאני אצליח לעשות לכם בהמשך, אני רוצה לעשות ממש... להביא כל מיני דברים של חדר משיעין, אז נראה אם זה יקרה בהמשך. כי אני רוצה לשנות קצת את החדר שלי, אם אתם יודעים, דיברתי על זה קצת בערוץ, וגם אמא והבן יודעים, חפרתי להם. אז מה שיש לנו פה זה תאורה כזאת שמדביקים לקיר בלמעלה, ממש ל... בתקרה. לתפר של בין התקרה לקיר. והשלט, אז צריך להכניס לו סוללה, עכשיו הסוללה היא כזאת עגולה, ורשום מאחורה איזה סוללה היא צריכה להיות. פריז בחדר. 32 מהעגולות, אם אתם מכירים. למזלי לאבא שלי היה את הסוללה הזאת אצלו, אבל כן. לא צריכה לנסוע לפריז. אני אראה להם איך זה נראה. זה נראה לי לא כזה ארוך, כאילו אולי זה לא נראה לי יספיק לכל אחד מהקיר. כאילו לכל, לקיר אחד כאילו, זה נראה לי מספיק. זה, אם אתם יכולים לראות את ההוראות, עכשיו... רוצה שאני אחזיק? אם אני משחקתי עם זה, כל פעם הוראות אחרים יודלקו. משחקי קצת? סובבתי את הסרט, הבנתי. הנה, אתם רואים כל פעם? הנה, עכשיו. אני עם השלט משחקת, וזה מפעיל כל מיני אורות אחרים. הנה, עכשיו זה מחזק ביניהם. אורות! יחכו, אני משחק עם זה. מחבבים! שימי את השיר שלי. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושראיתם כל מיני דברים שאולי גם ההורים שלכם יכולים לקנות או אפילו אתם. האחיות הגדולות, דודות, אימהות. כן, וזהו, אם אתם רוצים מהסרטון עם אמא שלי אז תעדכנו אותה כדי שהיא תמצא מקום בלוז שלה. וסתם, ניפגש בסרטון הבא. ביי. ביי, להתראות. Baby up with a slow motion crew and we up in our growlings when people change but not us and we just chillin'.